שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת, עד השעה 6:30, חילופי כיסאות בתפקיד פרויקטור הקורונה, פרופסור נחמן אש, לשעבר ראש חטיבת הבריאות במכבי וקצין הרפואה הראשי, מונה להחליף את ממונה הקורונה, פרופסור רוני גמזו, וצפוי להתחיל בחפיפה לתפקיד כבר מחר. מיד נהיה עם עדכון של רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, אבל מצטרף אלינו פרופסור אלון הרשקו, מנהל המחלקה הפנימית ומחלקת הקורונה בהדסה עין כרם. כן, אפשר להוריד את המסכה. ערב טוב. מה קורה אצלכם שם במחלקת הקורונה בינתיים? לשמחתי יש ירידה במספר חולי הקורונה החריפים המאושפזים, אבל במקביל יש עלייה במאושפזים שהם שורדי קורונה, ואנחנו מטפלים עכשיו בסיבוכים. כן, מה זה אומר יש ירידה? כמה חולים מאושפזים אצלכם נכון לעכשיו? אני לא יכול להגיד לך את המספר היום, אבל זה ירד בערך, זה עשרות בודדות, סדר גודל. כן, עשרות בודדות, כלומר אתם רואים שינוי מאז הסגר בירידה בעצימות של החולים? כן, חד משמעית. הסגר הזה, לפני שהוא התחיל, היינו ממש כבר בקושי עם הראש מעל המים, ועכשיו יש קצת אוויר לנשימה. יש לכם איזשהו חשש מהחזרה הזו ללימודים, מהקפסולות הלא לגמרי ברורות האלו? כן, תראי, מה שהמגפה הזאת לימדה אותנו זה שמאוד קשה לנבא. אבל אנחנו יודעים שאנחנו גם בשגרה תמיד על קצה גבול היכולת שלנו לקראת החורף. וזה דבר שהמחלקות הפנימיות כבר אומרות 3 שנים עוד לפני הקורונה. אז ככה שבפירוש המגפה הזאת היא באה בגלים, יש עליות ויש ירידות, ואנחנו מאוד חוששים לקראת החורף ומקווים שהמחלקות הפנימיות, שזה הגוף שמטפל במגפת הקורונה כמו גם בשפעת ובמחלות האחרות, אנחנו מאוד מקווים שהממשלה תתעשת, תפתח את הכיס ו... תאבזר אותנו בכוח כן. אדם ובציוד כמו שאנחנו מבקשים הרבה זמן. כן, כשאם באמת דיברנו על בעיות כלכליות, ואנחנו יודעים שבית החולים הדסה בגירעון כלכלי, אבל הנה, אתמול אתם מתבשרים, או שמענו בכל מקרה את מנכ״ל בית החולים פרופסור רוטשטיין, שדובאי מציעה להדסה לפתוח סוג של שלוחה, שם בדובאי. כן, אנחנו שמענו את זה מאוד בהתרגשות. את יודעת שלהדסה יש גם בית חולים במוסקבה, שהיה לי הכבוד לבקר שם ולעשות שם מרפאה, ונראה איך זה יתפתח. זה מאוד מרגש החדשות האלה. הוא אמר שככל הנראה יציעו לכ-1,000 רופאים, אחיות, להעתיק את החיים שלהם לשם, לדובאי, עם המשפחה, עם הילדים. זה משהו שעובר לך בראש? טוב, זה פנטזיה. כן, בוודאי שעוברת בראש. נראה איך זה יתקדם. אתה עונה בקצרה כי אתה אומר, עוד לא קיבלתי הצעה קונקרטית. אני מחכה לנהל מסע ומתן. תראי, אני חושב שזה יכול להיות דבר מאוד מעניין. כמובן, אנחנו מדברים על זה בשיחות בינינו, פרופסור רוטשטיין, במשפחה, זה משהו שהוא נושא לשיחה. כן, אבל חם שם, קחו את זה בחשבון, שחם, זה לא החום של ישראל, זה חום בלתי נסבל. אבל מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. מה תוכל לספר לנו, רן, על פרופסור נחמן אש, מי שמונה להיות פרויקטור הקורונה החדש? הוא עד עכשיו... דוקטורה שהיה מנהל הרפואי של קופת חולים מכבי, היה קרפר, קצין רפואה ראשי בצה"ל, אם תרצי, מבחירי וראשי מערכת הבריאות בישראל, גם בקופות חולים, גם ברפואה בצה"ל. אנחנו יודעים משהו על הכישורים שלו לנהל את הפרויקט הכל כך גדול הזה? כן, אנחנו יודעים שהוא ניהל מערכות מאוד גדולות, כן? גם חיל הרפואה בצה"ל, גם את הרפואה בקופת החולים השנייה בגודלה בישראל, מכבי. אלה בהחלט כישורים ויכולת ניהול שהוא הראה בעניינים מאוד מאוד חשובים ומרכזיים, בהחלט כן. כן, כשאני רוצה באמת לדבר איתך על ההחלטות שם בקבינט הקורונה, בניגוד להמלצת המומחים, ולמרות שבמערכת הבריאות מעדיפים שתהליך היציאה מהסגר יהיה איטי ומבוקר, קבינט הקורונה כן. החליט בעצם לצמצם את אסטרטגיית היציאה מ9 שלבים ל5 עד 7 שלבים בלבד. כן, החליטו לצמצם את השלבים. אני חושב ש... בוא נגיד ככה, אני מקווה
שזה לא מסוכן מדי. אני חושב שהתוכנית של משרד הבריאות לתשעה שלבים היא הייתה התוכנית הנכונה, או היא יותר נכונה, היא יותר זהירה, ומשרד הבריאות רצה לעשות הכל. אני מקווה שהוא לא יקשל בזה כישלון מר, לעשות הכל כדי לא לחזור על טעויות היציאה מהסגר הראשון, כשהכלי המרכזי היה תשעה שלבים של יציאה מסגר. זה כבר צומצם, כמו שאת אומרת, לחמישה או שבעה. אם זה צומצם לשבעה, זה אולי פחות נורא. אם לחמישה, זה כבר מהר מדי, או עלול להיות מהר מדי. ומהר מדי, זה אומר מהר, מהר מדי לסגר שלישי. כן, ואני רוצה באמת לגעת איתך בעוד עניין חשיפה שלך אתמול בישראל היום. רופאים מבית החולים וולפסון מעלים טענות קשות שלפיהן בגלל מחדלים וטעויות בטיפול הרפואי והסיעודי נפטרו חולי קורונה במצב קשה שאושפזו בבית החולים. תסביר לנו במה מדובר. אוקיי, בית חולים וולפסון, קודם כל בוא נגיד, בית החולים הממשלתי וולפסון בחולון משרת אוכלוסייה של מאות אלפי ישראלים, ותשעה רופאים מבית החולים פונים בשבוע שעבר למנהלת בית החולים, דוקטור ענת אנגל, ומעלים טענות קשות מאוד על הטיפול בחולים, על הזנחה קשה מאוד של חולי קורונה. כולם רופאים שעובדים במחלקת הקורונה, רופאים, רופאות, מתמחים, מתמחות מאותה מחלקה פנימית ועד בבית החולים. התלונות הן קשות, כמעט קשה לתפוס אותן ולקרוא אותן, והם גם מציינים שבחלק מהמקרים הסתיימו המקרים האלו, ההצלחה הזאת במוות של חולים. עוד עניין שאני אגיד, שבמקביל לכל זה, ולא רק בוולפסון, גם משרד הבריאות במדינת ישראל תקצבו במאות מיליוני שקלים, ובעצם במיליארדי שקלים. אבל רן, נסה להסביר לנו מה זה אומר חולים מוזנחים, במה זה מתבטא, הרי כמעט לאף אחד אין גישה למה שקורה שם באותן מחלקות. אבל הרופאים התלוננו, הרופאים נמצאים שם 24 שעות ביממה, ומה שמיוחד וחזק ומצמרר בתלונה הזאת, שהרופאים מתלוננים, לא החולים, לא המשפחות שלהם, ולכן התלונות האלה חריפות במיוחד, אותנטיות במיוחד וקשות במיוחד. יותר מזה אני אגיד לך, מיטל, את ציינת שמשפחות לא מבקרות במחלקות הקורונה. זו בדיוק הבעיה, שהמשפחות לא יודעות מה קורה במחלקות הקורונה. במחלקות פנימיות, עוד משפט אחד, במחלקות פנימיות רגילות עד הקורונה. וגם שם היה עומס גדול ותלונות רבות ופרסומים רבים ובצדק. במחלקות פנימיות רבות, משפחות לרוב יודעות מה קורה, כי הן רואות. הן גם מנסות לפעמים לקרוא לצוות. פה הן לא יודעות כלום. והרופאים מנסים להיות הפה של החולים, ועכשיו סותמים להם את הפה. הנהלת בית החולים ומשרד הבריאות מנסה לטייח ולטטא את כל העניין. נקווה מאוד שזה לא יקרה, ואולי גם תשאלי אותי על תגובת בית החולים בכל אופן. כן, אז אולי לפני שנגיע לתגובה של בית החולים, תסביר לי, כשהרופאים מתלוננים על הזנחה, את מי הם מאשימים? הם קודם כל הם לא מאשימים. הם מעלים את הטענות שלהם מתוך הניסיון שלהם הרב המצטבר בטיפול בחולים, והם אומרים להנהלת בית החולים, למנהלת בית החולים דוקטור אנגל, תפלי בזה בדחיפות, זו סכנת נפשות, זה מנוגד לשבועת הרופא, לחוק זכויות החולה ולכל חוק ואתיקה שקיימים בישראל. אני חושב שהכתובת על הקיר היא גם מול מנהלת בית החולים והנהלת בית החולים וגם מול משרד הבריאות. אני ניסיתי לדבר עם פרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, הכתבה הזו, והוא התנער מזה, משרד הבריאות מתנער מזה, ושוב, זה משרד הבריאות שקיבל מיליארדי שקלים כתקציב נוסף לקורונה ספציפי, וגם בית החולים גייס מיליוני שקלים כתרומות למאבק בקורונה. אז מה באמת התגובה שאתה מקבל מבית החולים? כן, בית החולים מוסר שהוא דוחה את הטענות של הרופאים, שהטענות הן סילוף של האמת, כן, טענות הרופאים הן סילוף של האמת, ושהוא כבר גם בדק את התלונות האלה, התלונות הוגשו הרי רק בשבוע שעבר, אבל שהוא בדק את התלונות והן אינן נכונות, ואני משוכנע שעוד יהיו המשכים עיתונאיים וציבוריים לפרשה הקשה הזאת בוולפסון. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. ערב טוב, ליטל, תודה.
אני רוצה באמת לקבל את תגובתך, פרופסור הרשקו, על הסיפור הזה, כשהרופאים במחלקת הקורונה של בית החולים וולסון מתלוננים שאין להם את האפשרות לתת את הטיפול הנדרש לחולים במחלקה. כן. תראי, אני חושב, הטרגדיה הגדולה של המגפה הזאת זה שיש המון לוביסטים, המון קבוצות לחץ, והחולים אין מי שידבר בשמם. וזאת טרגדיה אמיתית, ואני חושב שאנחנו הרופאים, הרופאים הפנימיים, שמטפלים בחולים, החובה שלנו זה לשמש פה לחולים. אנחנו עובדים כל הזמן על קצה גבול היכולת, וצריך להבין את זה. אנחנו מותחים את החבל עד הסוף וקצת יותר מזה. כל בית חולים מוצא את האלתור, איך עם המשאבים המוגבלים, אנחנו יכולים גם לטפל בחולים הכביכול שגרתיים, שחלקם, כמו שאמרתי, הם שורדי קורונה, הפכו להיות חולים רגילים, וגם מחלקות הקורונה. אז למשל, בבית חולים שאני עובד בו, אנחנו קצת מצמצמים את המחלקות הפנימיות הרגילות, קצת מסיבים ממחלקת אור, ממחלקות אחרות, צוות ציודי, רופאים, חירוגים, ויוצרים את הצוותים האלה. יש מחלקות יש בתי חולים שביטלו מחלקות פנימיות. כן. מה עושים עם החולים? הרי החולים האלה הם עדיין מגיעים לבית חולים. ואנחנו כל הזמן על קצה גבול היכולת. ואני לא מתפלא שפה ושם יש מעידות שאנחנו כבר לא יכולים לעמוד על הרגליים. מה שאני שומע עם בית חולים וולפסון נשמע לי מאוד אותנטי ומאוד נכון, ואפילו הייתי אומר צפוי. פרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית ומחלקת הקורונה בהדסה עין כרם, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. תודה. אנחנו נשארים בעניין הקורונה. בבית אחר, מאות אלפי ישראלים הרגישו על בשרם את הנזקים הבריאותיים של הקורונה, אבל בשקט בשקט, מבלי שנשים לב, הקורונה פוגעת גם בהיבט הנפשי. ככל שהמשבר נמשך וההגבלות על הציבור עדיין כאן, הנזק גדל ומתעצם. ומצטרפת אלינו דפניאלה אציל, פסיכולוגית קלינית ומדריכת הורים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז ראינו באמת שני סבבים של סגר נוקשה, בעלי עסקים שנאלצו לסגור את העסק, עובדים שיוצאים לחל"ת, יש לא מעט היבטים נפשיים לא פשוטים סביב הקורונה. כן, בהחלט, בהחלט. קודם כל, את רוצה ככה לשאול משהו ספציפי בהקשר לזה? איך זה משפיע לנו בהיבט הנפשי, אם זה ההישארות בבית, אם זה חוסר החברתיות, העובדה שלא פוגשים את המשפחה, את החברים? אז כמו שאמרת, יש לזה בהחלט השלכות והשלכות מאוד דרמטיות ככה של המצב, ובעצם מה שאנחנו רואים זה עלייה במצוקות. זאת אומרת, כל מה שהיה לפני הסגר, לפני הקורונה, קיים היום, אבל בעוצמות הרבה הרבה יותר גדולות. אז אם מדובר על מצבים של מתח, של חרדה, של דיכאון, של הליכה לאוכל כגורם מנחם, אכילה רגשית, התמכרויות, מצבים של כעס, התפרצויות, עצבנות. זאת אומרת, יש מה שהיה, אבל העוצמות הן הרבה הרבה יותר גדולות. הבייסליין של האוכלוסייה עלה. כי גם באיזשהו מקום גם יש איזו אי-ודאות. כלומר, לא רק שהמצב הוא קשה, גם לא יודעים מתי נצא ממנו. נכון. ואת אומרת נכון, וחלק מהקושי נובע מהמצב, מחוסר הוודאות, מתי זה ייגמר. בסגר הראשון היה איזושהי תקווה, אוקיי, זה ייגמר, נזכה לעבור את החגים, את ראש השנה, וזה כבר נהיה אחרי. עכשיו התחושה היא, שוב פעם, כל התכונים וזה, וגם היום מתחילים ככה, אנחנו רואים כבר, אנחנו נמצאים בהתחלה של איזושהי חזרה מסוימת לשגרה, אבל כן. עדיין התחושה שזה משהו שהולך ומתמשך ואף אחד לא יודע עוד כמה זמן. אני מניחה שגם ההורים תוהים בינם לבין עצמם מה קורה עם הילדים, נכון. עם הילדים בבית, עם העובדה שהם כל כך הרבה זמן בלי לוז מסגרת, מסודר, בלי מסגרת, בלי כישורי למידה אפילו. כישורי למידה, חברים, חברות. גם כל האינטראקציות החברתיות כרגע הן מאוד מאוד מוגבלות. הן מצטמצמות בזום, במפגשים הלימודיים בזום, או קצת עכשיו אפשר בגינות והכל, אבל בהחלט נלקח, בעצם נלקח גם מהאוכלוסייה, מההורים, מהילדים, נלקחו משאבים מאוד מאוד חשובים. אז מה באמת היית מציעה למי שצופה בנו עכשיו, להורים, לילדים, מה היית מציעה להם לעשות? קודם כל, לקחת אוויר. לקחת אוויר. לקחת נשימה. לזכור שזה עכשיו יש קושי, יש התמודדות, כולנו בסירה אחת, כולנו באותו מקום, זה ייגמר. כן, יש ככה המשפטים, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. צריך אורך רוח, צריך סבלנות. אגב, יש הרבה דברים שאפשר לעשות.
ותלוי גם איפה הקושי. כן. אבל אם זה בהתמודדות עם חרדות, עם לחצים, דיכאון, בסך הכל יש גם העלייה במצוקות, הם לא רק ברמה אישית, אלא גם ברמה בין אישית, אם זה באמת בזוגיות, אם זה בנושא של מצוקות הוריות, זאת אומרת, רואים עלייה מאוד מאוד משמעותית. אז מה בני הזוג אמורים לעשות? הם בבית עם הילדים, המתחים עולים, מה היית מציעה להם לעשות? אוקיי, אז כמו שאמרתי, זה נורא נורא תלוי איפה המוקד, אבל קודם כל, א', לזכור שזה זמני. כן. זמני יכול לקחת חודשים, יכול לקחת שנה, שנתיים, אף אחד לא יודע, אבל זה זמני. וזה קודם כל משהו שיכול לעזור, להתאים את הציפיות למצב. להתאים את הציפיות, לשתף, לעזר בגורמי תמיכה. אם זה בתוך המשפחה, אם זה חברים, חברות. זאת אומרת, לכל אחד יש משאבים. והדבר החשוב זה שבעצם, וזה גם אחד, אגב, אני רואה גם יתרונות למצב. זה נשמע אולי כזה, רגע, מה יכול להיות טוב במצב הזה? אולי המשפחתיות, זה העובדה שמקדישים יותר זמן למשפחה, מפרידים בין עיקר ותפל. אוקיי, ואת אומרת, נכון, ואלה באמת אחד הדברים שאני רואה, החשובים ושצומחים, הדבר הטוב שיכול לצמוח, שוב פעם, ברמת הפוטנציאל, באמת, משהו, התא המשפחתי הגרעיני הופך להיות הרבה הרבה יותר מרכזי. אין, יש פחות חברים, חברות לטוב ולרע, אגב. לטוב ולמוטב. ובמובן הזה לפעמים צריך לעשות עבודה. לא הכל בא בקלות. צריך לעשות עבודה, יש גורמי מקצוע, יש ככה כל מיני דברים. אז לקחת אוויר, זאת העצה העיקרית. אז לקחת אוויר, ורק עוד משהו חשוב אם אפשר. כן. זה גם להיות בכאן ועכשיו. הרבה פעמים אנשים נכנסים למתח, לחרדות, כי הם עסוקים במה יהיה. רגע, אז הילדים עכשיו לומדים פחות. איך הם יתקבלו לבית ספר, לחטיבה, לתיכון? מה יהיה חלילה אם אני אקרה בקורונה? המסר המרכזי שאני רוצה להעביר זה להיות בכאן ועכשיו. לראות איך עכשיו אני יכולה לעשות את הדברים יותר טוב, וגם להיות במקום של נתינה. כן, כשאנחנו נותנים, אנחנו כבר מרגישים יותר. דואגים למישהו אחר, זה תמיד נכון. דפניאלה אציל, פסיכולוגית קלינית, תודה רבה לך, תודה. תודה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם המרוץ הצמוד בבחירות לנשיאות בארצות הברית. נהיה גם עם לילי בן עמי, אחותה של מיכל סלע, זיכרונה לברכה, שנאלצה לעמוד אתמול מול רוצח אחותה בבית המשפט. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבוע בדיוק לבחירות בארצות הברית, הנשיא טראמפ וביידן במאמצים אחרונים במדינות המתנדנדות, בעוד שכ-60 מיליון אמריקנים כבר בחרו בדרך לשיעורי הצבעה שלא נראו מזה שנים. מצטרפת אלינו עכשיו מניו יורק, תעלה אינריך כתבתנו, שלום, ערב טוב. ערב טוב, היי ליטל. אז אפשר להניח ששיעורי ההצבעה הגבוהים מעידים בדרך כלל על קרב, צמוד מאוד. קרב צמוד מאוד. הדמוקרטים כמובן, אם תשאלי אותם, יפרשו את זה כאילו שהמרוץ בעצם הולך לטובתם, כמו שהסקרים אגב צופים. אבל בשטח יש הרבה התלהבות בקמפיין של טראמפ. רפובליקנים יגידו לך שהמומנטום נמצא דווקא בצד שלו, ואת הדברים האלה קצת קשה למדוד. הקמפיינים, האסטרטגיה שלהם כל כך שונה. טראמפ נמצא בשטח, הוא מקיים משהו כמו 2-3 הצעות גדולות ביום. בשבוע האחרון, אנחנו 7 ימים לקראת יום הבחירות עצמו, אנחנו רואים אותו בפנסילבניה, הוא צפוי להגיע גם מישיגן, וויסקונסין, אריזונה, אם אני לא טועה. וקחי בחשבון שזה לא רק טראמפ עצמו יוצא, זה גם המשפחה כולה מתגייסת. למקומות שונים משלחים גם בני משפחת טראמפ, עם זלרה, דון ג'וניור, אריק טראמפ, וגם סגן הנשיא מייק פנס, וככה בעצם הקמפיין של טראמפ עובד בשטח. האסטרטגיה של קמפיין ביידן היא שונה, הוא לא כל כך יוצא לשטח בימים האחרונים, וגם כשהוא כבר יוצא, אז האירועים עצמם הם לא המוניים. יש מאחורי האסטרטגיה הזו שני דברים. זה משדר קודם כל גם ביטחון בהובלה שלך, כפי שמשתקף מהסקרים, ביטחון שאתה הולך לנצח את המרוץ, וכמובן שיש גם את המובן של ביטחון במובן של הקורונה, בזה שהם מנסים לקדם יותר אירועים שהם אונליין, הם מכנים את האירועים של טראמפ סופר ספרדר איבנט, כלומר אירועים של הפצת הנגיף כביכול. כן, כן, אפשר להבין את האסטרטגיה הזו, כשבימים האחרונים של הקמפיין טראמפ באמת משקיע מאמצים גדולים מאוד במדינות המפתח, שהניצחון בהן הוא קריטי עבורו.
כן, לפי הסקרים הוא צריך באמת לטפס על הר תלול מאוד, לפי הסקרים המרכזיים צריך לומר, כדי בעצם לשנות את המומנטום והמגמה ולנצח את הבחירות האלה. כן רואים פה ושם שינויים, יש סקר אחד שלפני 10 ימים העניק למשל לביידן הובלה בפנסילבניה, אבל עכשיו הוא נותן את ההובלה הזאת לטראמפ. סקרים אחרים שנוטים יותר לכיוון הדמוקרטי מראים שאפילו לביידן יש סיכוי להפוך את טקסס למדינה כחולה, עם השינויים הדמוגרפיים שחלים שם בשנים האחרונות, הרבה דמוקרטים עוברים לשם בגלל מדיניות של מיסים מופחתים וכלכלה יותר טובה מאשר מקומות אחרים. באמת שאי אפשר לדעת לפי הסקרים, זה כל כך תלוי לאיפה את מסתכלת ולמי את מקשיבה, וברחוב האמריקאי כמובן שאת תקבלי תשובות כל כך שונות, כל אחד בטוח שהמועמד שלו בדרך לניצחון. כן, כשהיום באמת הרפובליקנים בסנאט ממנים גם את השופטת השמרנית אימי קוני ברט, עוד שאפשר לומר עוד ניצחון קטן לטראמפ רגע לפני הבחירות. ניצחון קטן גדול, הייתי אומרת. אתמול באמת הסנאט הצביע באופן רשמי, והמועמדת לעליון של טראמפ מונתה. היא נבחרה בעצם ברוב קולות של 52 בעד, 48 נגד, כשהסנאטורית הרפובליקנית סוזן קולינס היא בעצם הרפובליקנית היחידה שהצביעה נגד המינוי יחד עם הדמוקרטים. היא טענה שהעיתוי בעצם הוא לא ראוי, ככה לפני הבחירות, שבעצם צריך לחשוב על זה שמה שהיה בעצם מונח על הכף עבור הסנאטורים בהצבעה הזאת, זה קודם כל האם המינוי, האם ההליך והעיתוי לגיטימיים, ודבר שני זה ההתאמה והכישורים באמת של המועמדת, כלומר, תנראה לרוב זה היה בסדר העדיפויות הזה. זה ניצחון גדול של טראמפ, כי בעצם זה מעודד מאוד את הבייס שלו, הוא הופך בעצם את בית המשפט לרוב של 6 שופטים שמרנים אל מול 3, למרות שהדחקה, איך אומרים אצלנו, אצל הרבה רפובליקנים פה, זה שכרגע המאזן הוא 5-4, כי יש שופט אחד שהוא רפובליקן, אבל נוטה להצביע עם הליברלים. כן. אבל זה באמת משהו שמאוד מעודד אותם. יש אגב איזשהו צפי לקרבות משפטיים אולי בימים שאחרי הבחירות על תוצאות הבחירות? תראי, זו שאלה מצוינת, כי היו דברים שהדמוקרטים הבטיחו שהם ישקלו או יבצעו אם באמת היא תמונה ועכשיו היא מונתה, כמו למשל להרחיב את בית המשפט העליון, להוסיף בעצם כיסאות של שופטים, צריך לראות אחרי הבחירות, האם באמת יהיה להם את הכוח לעשות את זה, והאם באמת זה משהו שביידן לגמרי תומך בו ורוצה לעשות במידה והוא ייבחר, אבל זה אחד הדברים שרפובליקנים מאוד מאוד מתנגדים אליו. אגב, גם רות ביידר גינסבורג, זכרה לברכה, היא התנגדה לזה מאוד, והיא אמרה שזה בעצם יגרום לבית המשפט העליון להתאפס כעוד זרוע פוליטית, כמו זרוע של הרשות, זרוע מוערכת של הרשות המחוקקת, אקטיביזם שיפוטי. אנחנו מכירים את המונח מאצלנו, אם תרצי. כן, כן. כשיש באמת עוד אירוע עם פוטנציאל נפיץ להשפיע על הבחירות, מתפרסם ביממה האחרונה סרטון נוסף של אדם שחור שנורה בידי שוטרים לבנים, הפעם בפילדלפיה. בפילדלפיה שבמדינת פנסילבניה מתנדנדת, רק נזכיר, מה שרואים, הדבר הזה כמובן נמצא בחקירה, אבל מה שרואים מדברים שפורסם בינתיים, האדם הזה בן 27 מתקרב אל עבר שני שוטרים, שהם גם לבנים, כאן בארצות הברית במקרים האלה תמיד נוהגים להזכיר את צבע האור, והוא מחזיק סכין לפי הדיווחים, הוא לא עוצר כשהשוטרים אומרים לו לעצור, השוטרים יורים בו מספר פעמים, והוא בעצם נופל לרצפה ומת במקום. בשעות הערב אתמול פילדלפיה, איך לומר, בערה. כלומר, שוב פעם אנחנו רואים את המראות האלה של שוטרים מול מפגינים, ביזה, מסעות ביזה שמתועדים בלייב סטרימינג ומועלים לרשתות החברתיות. לפי מה שאני קראתי בעדכון האחרון, משהו כמו 30 שוטרים נפצעו במהלך המהומות האלה. והשאלה היא, למי זה, את מי זה משרת? כלומר, איזה קמפיין זה משרת יותר טוב לקראת הבחירות? את קמפיין ביידן או את קמפיין טראמפ? יש שיגידו שזה דווקא טוב לנשיא טראמפ, כי הוא הרי רץ על הכרטיס של law and order, של חוק וסדר. וכל העניין הזה של נרטיב הגזענות הממסדית וחוק בסדר, והאם כן לתקצב יותר את המשטרה או פחות לתקצב את המשטרה, זה נמצא הרבה גבוה בסדר העדיפויות של הרבה מצביעים אמריקאים. כן, אבל כל אירועי הביזה וההפגנות ברחובות, אני לא בטוחה שהם משרתים כל כך את הנשיא טראמפ.
נכון, יכול מאוד להיות שזה גם באמת משרת את הקמפיין של הנשיא ביידן. יש שיגידו לך בדיוק את זה, שכל הנרטיב של הגזענות הממסדית שוב חוזר וצף, שזה משהו שקמפיין ביידן מן הסתם הרבה יותר הדגיש. הם רוצים לשנות את המשטרה, לתקצב פחות את המשטרה, לדמיין מחדש, to reimagine police, זה הביטוי שמשתמשים פה דמוקרטים רבים. אז כן יכול להיות שזה גם משרת את קמפיין ביידן. רק נזכיר שביום שישי האחרון, אם אני לא טועה, הנשיא אובמה היה בפילדלפיה בדיוק כדי לדבר לקהילה השחורה שם ולעודד הצבעה עבור הדמוקרטים. כן, המצב שם לא פשוט בכלל. טל איינריך מניו יורק, תודה רבה לך. תודה. תודה ליטל. לפני כשנה הוגש כתב אישום לבית המשפט המחוזי בירושלים נגד אלירן מלול בן ה-35 בגין רצח בנסיבות מחמירות של בת זוגו מיכל סלע, זיכרונה לברכה, בביתם. זה בדיוק כשנה לרצח של מיכל, זיכרונה לברכה, ואתמול נפתח המשפט. מצטרפת לנו לילי בן עמי, אחותה של מיכל. שלום, שלומך. שלום ליטל. איך זה היה להיות אתמול בבית המשפט לראשונה, לעמוד מול... מול אלירן? קשה. סיטואציה לא פשוטה להיות עדה במשפט הרצח של אחותי, כשהרוצח שלה, שהבן בית עומד מולי בעצם. מצד אחד שלושה שופטים, מצד שני שתהוריי, את הסנגור, הקטגור. וגם השאלות, היה גם שלב שבו אני ככה נשברתי ובכיתי כשהם שאלו אותי על הלילה האחרון בחיים שלה, כשהייתה איתי בעצם. כן. כשבעצם במשך שנה לא נחשפתם לחומרי הראיות, כי היה חשש שלא, החקירה לא תיפגם, נכון? בעצם מסתבר שזה תמיד ככה במשפט הפלילי, שעדים מנועים מחשיפה כלשהי לחומרי החקירה, גם אם זה אחותך. משמעות של זה היא שאין לי גישה לפלאפון שלה, למחשב שלה, ליומני חיים שלה, לעדויות. מה לקחתם מהבית שלה? כלום, אנחנו בתוך אקווריום. כשכל המידע הזה בעצם נגיש לרוצח, הוא, שגם הוא עד הרי, הוא היה שם, הוא אמור להעיד מה היה שם ולתת איזושהי גרסה, הוא מקבל את כל הראיות, כולל העדות שאני נתתי במשטרה, והעדויות של האקסיות, ודוח מזפ, ודוח פתולוגי, ורפואי, והכל, הוא מקבל את היומני חיים של מיכל, וואטסאפים, הכל, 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 כדי שהוא יוכל לבנות לעצמו גרסה. אז זה תחשבי שעברה למעלה משנה, למעלה משנה שבה אני מנועה, מלגעת בחפצים האלה של אחותי, לקבל תשובות, אפילו עם מה הוא הרג אותה, איפה הוא, כאילו, מה קרה לילדה 17 שעות? כלום. וואו. בגלל שאני עדה, אסור לי לדעת כלום, ולא רק זה, גם את מרגישה שיש לך כמו איזשהו זמם על הפה, כי גם אסור לך להגיד כל מה שאת יכולה להגיד, בגלל שאת עדה. בעצם אסור לי לדבר על דברים שאני כן יודעת, כמו אותו לילה שהייתי איתה, בגלל שזה חלק מהעדות שלי. אני צריכה להמתין ולהיות בשקט ולחכות שהעדות שלי תתקיים, זה מה שקרה השבוע, ואז אני אוכל גם לספר דברים שאני יודעת וגם להיחשף למידע. גם כאן אסור לך, ברעיונות אסור לך לספר על הלילה האחרון שלך עם מיכל? אני יכולה לדבר, יש דברים שאני יכולה לדבר ויש דברים שאני, זה יותר, יכול להיות יותר בעייתי, אני גם לא משפטנית בעצמי, כן. ואני אבל כן כבר במשך שנה שלמה מתייעצת ומקבלת, יש לנו ייצוג של המשפחה מטעם מרכז סנה. אני אתן לך דוגמה למשהו מאותו ערב. אנחנו היינו בסדנה של נשים במושב, ואחת המשימות שהמנחה נתנה זה תכתבי מה אני רוצה. פשוט חילקה לכולנו דף, תכתבי מה אני רוצה, ואני כתבתי מה אני רוצה, ומיכל שהייתה איתי כתבה מה אני רוצה, ולא הראינו אחת לשנייה מה כתבנו. כמה שעות אחרי זה קרה הרצח, וגם הוא עוד העז לצאת ולטעון שהיה ניסיון התאבדות של שניהם. כן, כמובן שאין שחר לטענות הללו. היא נרצחה ב-11 דקירות סכין, הוא חנק אותה, הוא הקע אותה, הכל זה מהנתונים שהתפרסמו בכתב האישום. ואז אמרתי לשוטרים, תקשיבו, יהיה לה בחפצים שלה מכתב שהיא כתבה, דף שהיא כתבה, מה אני רוצה שעות לפני הרצח. אתם תוכלו לדעת מה היא חשבה, מה עלה בראשה. שעות בודדות לפני שהוא הוציא עליה את הסכין, ובטח 3-4 שעות לפני שהוא הוציא עליה את הסכין, יש מכתב שהיא כתבה מה אני רוצה. אני יכולה להגיד לך שאני עד היום לא נחשפתי לדף הזה, אני לא יודעת מה כתוב בו, אבל הוא יודע. וואו. וכשאת נמצאת בבית המשפט, מי נסע, התחיל לעשות שם עדויות אתמול? בעצם העדות שלי ושל אחותי היינו הראשונות שנתנו עדות. בעצם הדיון שהיה עכשיו היה פתיחה של כל השלב העדויות והראיות, שזה בעצם המשפט האמיתי. המשפט האמיתי התחיל אתמול.
ואת נמצאת שם ומול האדם שרצח את אחותך, ואני חושבת שפגשת בו לראשונה מזה שנה, איך הגבת? מאוד קשה. סיטואציה מאוד קשה, גם המחשבה על ההורים שלי, שהם אנשים מבוגרים בסופו של דבר, והוא היה בן בית. את יודעת, זה בן אדם אני לא שמעתי אותו בחיים הרים את הכל. זה בן אדם מעולם לא הייתי, ראיתי ריב ביניהם אפילו. זה בן אדם שכשהוא היה מגיע להורים שלי, הוא היה זורק את הזבל, מכסח את הדשא, כאילו הראשון שבא לעזור. בן אדם שאת מכירה אותו, את אומרת, וואו, לא פלא שמיכל בחרה אותו, בבחיר ליבה. וכשקרה מה שקרה, וזה היה ממש קרם ביום בהיר, ואת מנסה ככה לחבר נקודות, זה בעצם מה שאני עושה מאז הרצח ועד היום, מנסה להבין האם היינו יכולים לראות את זה, האם היינו יכולות לראות את זה עליו, עליה, האם אפשר היה להציל את מיכל. כשאחר כך באמת שמעתם עדויות של נשים שיצאו איתו, שסיפרו שהיו שם את אותם הסימנים האלה כל הזמן. גם לרוצח אלירן מלול וגם לאחותי מיכל סלע, הם לא מוכרים לא למשטרה ולא לרווחה. אף אחד מעולם לא הגיש תלונה, אין שום תיק. תביני שהם הכירו בעבודה עם נוער בסיכון. הוא היה מדריך, היא הייתה עובדת סוציאלית בהתמחות. Mm-hmm. הוא עובד עם נוער בסיכון, הרוצח האכזרי הזה. רוצח קר לב, שרצח בדם קר את מיכל, עבד עם נוער בסיכון. זה אחד הדברים שאנחנו אומרים בפורום מיכל סלע. מאוד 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 חשוב לדעת להכיר את תמרורי האזהרה, להיות מעורבים, לדחוף את האף. אם יש ספק, אז אין ספק להקשיב לאינטואיציה. ואם אתם שכנים, או אם היה לך התקשרות איתו כבת זוג, או לחילופין בצבא, נכחת באלימות של אותו, אז לבוא ולדווח, כי אני יכולה להגיד לך ממחקר ומידע שאני אספתי. ואגב, גם לדעת לעשות את ההבדלים האלו, כלומר, בן אדם יכול להיות בן אדם טוב, מלא חמלה לאחרים, אבל חסר חמלה זוגית, כלומר, חסר, מתעלל רגשי, אלימות רגשית, לא לתת לה, לפעמים זה יכול להיות באמת מאוד מבלבל. מאוד מבלבל. יש את הדפוס של הפסיכופת באיגוד הפסיכיאטריה, ממש נתנו לי את המאפיינים, סתורה קסם אישי. חלקלקות, כאילו אנשים דווקא, מה זה פסיכופת? זה בן אדם שהוא חסר חמלה כלפי הזולת, אבל כלפי חוץ הוא יכול להציג שהוא הבן אדם הכי מקסים, הכי מלאך, הוא ישחות מחמאות, איך את מקסים, כמה שאתה עוזר לכולם, איזה טוב לב. אגב, בגלל שהוא לא עושה את זה ממקום אמיתי, כי הוא פסיכופת, הוא חסר חמלה, לפעמים זה יהיה אפילו קיצוני, הטוב לב שלו יהיה יותר מדי. אני אתן לך דוגמה, חברה של מיכל סיפרה לי שכשהוא הגיע אליה הביתה פעם ראשונה, הוא ישר נכנס ועשה כלים. מי ישר נכנס לבית של חברה, נכון. של חברה שלו, וישר יעשה כלים, זה לא כלים שהוא אפילו אכל בהם. נכון. זה מין טוב לב שהוא אובר, שהוא קצת גם מנותק מהסיטואציה. כי זה, ההתנהגות הזאת היא לא באה ממקום אמיתי, אלא היא באה ממקום של לעשות רושם ולנסות לקצור מחמאות. ובעצם אחד מתמרורי הזרה שאנחנו מדברים עליהם, זה כשהוא מתנהג אחרת בחוץ ובפנים. כלומר, כלפי חוץ כולם בטוחים שהוא צ'רמר, מקסים, נסיך על הסוס הלבן, אבל את יודעת שהוא באמת מתנהג אחרת במציאות, בסיטואציות אחרות. וכמה זה חשוב לשתף בעצם, כדי שהמשפחה תדע, כדי שהחברות ידעו, כדי שהאישה לא תצטרך להתמודד עם זה לבד. כן, בעצם אישה שחיה בתוך בית עם אלימות, אני קוראת לה אישה בשבי האלימות, כי היא ממש כמו שבויה. היא לא יכולה לצאת משם, כמעט אין סיכוי לצאת משם לבד. זה כמו שתגידי שגלעד שליט ישתחרר מחמאס, משבי חמאס לבד. הוא יכול להשתחרר לבד? מה יקרה אם גלעד שליט יקום וילך כשהוא בשבי חמאס? יכולים לראות לו בראש. אותו הדבר האישה באלימות, אם היא תתלונן במשטרה, גם אם הוא יישב במעצר כמה ימים, ואפילו כמה חודשים, כמו מסטואל אלזה, הוא ישב 10 חודשים, יצא ורצח אותה. יש מישהי שסיפרה לי שאבא היה מרביץ לאימא, וכשיום אימא אמרה לו, אני רוצה להתגרש, הוא כיוון אקדח לילדה. היא הייתה אז בת 4. הוא אמר לה, אם תעזבי אותי, אני הורג את הילדה. כלומר, בעצם האישה בשבי האלימות היא בשבי. וכאן אנחנו נכנסים. כמו שגלעד שליט, את לא תגידי לו, תשתחרר לבד, קומי ותלכי, כל המשפטים האלה, לא. לא קומי ותלכי. לאישה אני אגיד, שתפי, קבלי ליווי ממומחית אלימות במשפחה, אך ורק ממומחית אלימות במשפחה, בעלת מקצוע, לא מגשרת, לא מטפלת זוגית, לא פסיכולוגית, לא פסיכיאטרית, מומחית אלימות במשפחה, יש במוקד 118, ולנו, לציבור, אני אגיד, תתערבו, תדחפו את האף. איפה החוצפה הישראלית כשצריך אותה? אם אתם שכנים ואתם שומעים צעקות, תזעיקו עזרה. ואם זו חברה טובה שיש לך סימני שאלה, או אחותך, תשאלי, טוב לך? את מפחדת ממנו? את יכולה לדבר איתי? תנסי
כן לדחוף את אף, תהי אצלה בבית, תשארי אצלה כמה ימים בבית, תגרמי לה להיות אצלך כמה ימים בבית. כלומר, תנסי, כי היא נמצאת בסיטואציה שהיא כמעט בלתי אפשרית, היא יודעת שהיא מתשתף אותך, יכול לקרות דבר נורא. מצידו, כי האישה שהיא בשבי האלימות היא כל הזמן על ביצים בתוך הבית שלה. כאילו, הבית שלה הוא שדה מוקשים, היא לא יודעת איפה היא תדרך, יהיה פצצה. היא צריכה כל הזמן להיזהר, זה אחד מתמרורי העזרה שלנו, כשאת מרגישה שאת כל הזמן הולכת על ביצים, אז לכי, תבדקי 118, לבדוק האם יכול להיות שאת בסכנה. כן, כל כך, כל כך חשוב, ומי שרוצה לעזור, לסייע, מוזמנת להצטרף לפורום מיכל סלע, ולעזור לכם בעבודה כל כך חשובה הזו. כל כך, כל כך חשוב, לילי. אנחנו עמותה ללא מטרות רווח, כן. ונשמח שתיכנסו לאתר, ונשמח לתרומות, זה michalsela.org.il. תודה. לילי בנמי, תודה רבה לך. תודה, אני אראה תמונה, זאת מיכל ואני בחתונה שלה. תודה רבה לך, תודה שהגעת אלינו, ותמשיכי עם העבודה הכל כך חשובה הזאת, תודה. תודה רבה. היום התקיים דיון בוועדת המדע והטכנולוגיה בכנסת בעניין היחס שמעניקה רשת פייסבוק לאנשי ימין, ומצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. אז על מה דנתם בוועדה היום? זה היה דיון מהיר שאני יזמתי בנוגע להרבה מאוד פניות שהגיעו אליי לאחרונה. אנחנו רואים תופעה הולכת וגוברת שבה אנשים נחסמים, אנשי ימין דווקא, אנשי המחנה הלאומי, נחסמים או מקבלים איומים על כך שהם ייחסמו, כאשר אנחנו לא מזהים פה איזשהו תוכן מסית, גזעני, אלים או משהו בסגנון הזה. אנשים נורמטיביים מביאים עמדות ימין, נחסמים או מקבלים איומים בחסימה. אני מזהה פה משטור של השיח, פגיעה בחופש הביטוי, וחופש הביטוי הוא אבן היסוד של הדמוקרטיה. אין דמוקרטיה ואין חופש, ואין חירות בלי חופש הביטוי. אני חייבת לשאול אותך, כי זו לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את זה קורה, התופעה הזאת קורית כבר שנים, שמישהו מעלה איזשהו פוסט שהוא לא בא טוב לפייסבוק בעין, טיפה ימני מדי, טיפה קיצוני מדי, מקבל חסימה של איזה חודש. זה לא קורה מעכשיו. השאלה היא מה התשובות שאתם מקבלים מרשת פייסבוק לעניין הזה. תודה על השאלה ליטל. זה בהחלט, קודם כל צריך לומר שהרשתות החברתיות בעצם נתנו קודם כל ביטוי לשיח ולעמדות שהודרו במשך שנים מהעולם הציבורי, מהעולם התקשורתי, בתקשורת הממוסדת הרגילה. וסוף סוף אנשים קיבלו ביטוי, וסוף סוף אנשים גם זכו להיחשף לתכנים. מה שקורה כרגע זה דבר מאוד מאוד חמור. רשת פייסבוק ואנשי פייסבוק בכלל לא תרחו להגיע, שלחו איזו תגובה לקונית על כך שזה דיון פוליטי. כן, בוודאי שזה דיון פוליטי, אתם חוסמים פוליטית, אז אנחנו מבקשים עברות. אתם גם חוסמים ללא נימוקים, אתם גם חוסמים באופן שרירותי, אתם ממשטרים את השיח, אתם, ואנחנו דורשים ממכם תשובות, וכאילו אנחנו עובדים אצלכם, התשובות של פייסבוק זה שהם בכלל לא שלחים. השאלה אם הממשלה בכלל יכולה להתערב בדברים האלה, אנחנו רואים את זה קורה גם בארצות הברית לצורך העניין, עם ההתערבות הבוטה בבחירות שם. השאלה איפה אתם יכולים להיכנס לתמונה בכלל? הטענה שלי היא מאוד מאוד פשוטה. בסופו של דבר פייסבוק תצטרך לקבל, וכל הרשתות החברתיות צריכות לקבל החלטה, האם הן פלטפורמה, האם הן לוח מודעות. הלוח מודעות אפשר להדביק כל מודעה, ורק מדביק המודעה הוא הנושא באחריות. לעומת עיתון, לעומת אתר אינטרנט, ששם מי אם שם מישהו עובר על כללים, או משמיץ, או פוגע, גם הוא יתבע, וגם גם מי שאחראי על התוכן, האתר, או העיתון. במקרה של פייסבוק והרשתות החברתיות הם בעצם אוחזים בחבל משתי קצותיו, והדבר הזה לא יכול להימשך. אם הם רוצים להיות עיתון או להיות אתר אינטרנט שאחראי על תוכן, והם באמת מתערבים בתכנים, הם שיקבלו את ההחלטה הזאת, ואז הם לוקחים את האחריות עד הסוף. אבל עד הסוף יהיו חשופים גם לתביעות. אם הם רוצים להיות רק פלטפורמה ולוח מודעות, גם זה אין לי בעיה, אבל אז לא ממשטרים את השיח, ואז רק בכפוף לחוק או במקרים מאוד קיצוניים, רק אז הם מתערבים. מה שהם עושים זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת, ואני מתכוון להיאבק על כך. אני רק רוצה לומר לך שהדיון היום היה דיון שכמוהו לא ראיתי בכנסת, וגם מבוגרים ממני ובכנסת, זקני המשכן לא ראו. זה דבר שבו סתימת פיות של אותם אנשים שלי, אז פיה מסתם גם לפני כן. טוב, רק חבל שפייסבוק לא תרחו להגיע, אבל בסדר. חבר הכנסת אריאל קלנר.
שנייה, שנייה, אני רוצה לומר לך עוד ליטל. השיח היום היה נוראי בתוך הוועדה עצמה. לא נתנו לאנשים שנפגעו להביע את קולם, וזה היה, אבל אני לא מתכוון להרפות, אני ממשיך להיאבק. אני מקים את השתולה למען חופש הביטוי. אני אמשיך להיאבק למען חופש הביטוי. אוקיי. אי אפשר להמשיך עם זה ככה. אנחנו לא ניתן שגנבו לנו את הדמוקרטיה ואת חופש הביטוי. חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, תודה רבה לך. תודה. תודה ליטל. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אז בעוד הממשלה נמצאת בטלטלות ואולי עשויה להתפרק, בג"ץ דן הבוקר בשלוש עתירות נגד הממשלה הנוכחית ונגד מוסד ראש הממשלה החליפי. מצטרף אלינו עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בצעד נדיר יחסית, בג"ץ מחליט להעביר את הדיון בשידור ישיר, משהו כמו שש שעות דיון, ומה היה שם? נסה לסכם לנו את שש השעות הללו. כן, נסה לעשות את זה בתמצית. ראשית, אני מברך על העניין של השידור החי. זה החל לפני מספר חודשים, העיקרון הזה שבדיונים עם חשיבות ציבורית. אגב, זה חשוב במיוחד כדי שהציבור יבין שהעותרים אין להם שום טענות משפטיות. זה דבר מדהים. באה תנועה לאיכות השלטון, שמדי חודש גוררת את המדינה לבגץ, וכולם מבינים שהיא בכלל לא עוסקת באיכות השלטון. היא טוענת טענות כמו שהממשלה הזאת זה ממשלה מלוכנית, מאפיה, כל מיני טענות בכלל לא משפטיות. כמובן שיחד עם התנועה לאיכות השלטון זה מפלגות שמאל וארגוני שמאל. מרץ גם הצטרפה לעתירה. וזה דבר שאני חושב שהוא חיובי, כי הציבור מבין, שומע את העותרים, לא מוצא שום טענה משפטית, הוא שומע את המשיבים, את עורכי הדין של נתניהו ושל הליכוד, טוענים טענות מהותיות, ואני אתן דוגמה מצוינת אחת. אומר עורך דין רבלו, שמייצג את הליכוד ואת ראש הממשלה, אומר בעצם, מה נוצר כאן? מי שחושב שבכנסת התהליך של החקיקה מסתיים בקריאה השלישית, בחוק רגיל ובחוק יסוד, אומר, מה פתאום? יש קריאה רביעית, אומר רבלו. ממילא בג"ץ יכול לדון בכל דבר, בחוק רגיל, חוק יסוד, הרי זה היה אמור להיות דבר לא שפיט. העתירות היו צריכות להידחות על הסף, ואולי נסביר מדוע. כן. כל המוסד של התערבות בג"ץ בחקיקה מקורה בכך שיש חוק יסוד כבוד האדם וחירותו עם פסקה שקובעת איך אפשר לפגוע בחוק. צריך לעמוד בכל מיני תנאים. אנחנו רואים את זה קורה פעם אחר פעם, נכון, זה לא פעם ראשונה שזה קורה. אני מסכים, אני רוצה רגע להמחיש למה בחוקי יסוד זה אבסורד. בא בג"ץ ואמר, מי זה שיכול לומר האם החוק שעבר בכנסת הולם את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו ופוגע בו? רק אני. אגב, הוא לא הוסמך כדין, אבל הוא נטל את... אבל הרעיון היה, האם חוק רגיל פוגע בחוק יסוד? משעה שמעבירים חוק יסוד בכנסת, איך יכול להיות שבגץ יכול להתערב ובכלל לדון, שהרי מקור התערבותו הייתה רק כדי לא לפגוע בחוק יסוד? פה מעבירים חוק יסוד, ובגץ אומר, זה שפיט, הוא מקיים דיון בחוק יסוד הלאום, שעבר ברוב של כל חברי הכנסת. נכון. מקיים דיון בחוק הזה, בתיקונים לחוק יסוד הממשלה, שאגב עברו ברוב. ואני חייבת להגיד שהאשמה מוטלת לא מעט על ממשלת הימין שהייתה כאן. למעלה מעשור שאפשרה למרכז הכובד ללכת לבית המשפט. אני חושב שזה לא עשור, דווקא זה תהליך של 25 שנה, מאז שאהרון ברק ישב בבית משפט העליון. לא, התהליך כן, אבל העובדה שלא עשו שום דבר כדי לעצור את שחרון הכוח. חד וחלק, בעניין הזה היה צריך לטפל בדבר הזה מזמן. אני יכול לבוא ולומר שכאשר, שוב אני אומר, בעין אובייקטיבית צופה בדיונים, היא יכולה להבין שאין כלום בעתירות הללו. אגב, זה לא סוף פסוק, משום שביום שנגיע לאותה ממשלת חילופים, ונתניהו, אני לא יודע אם זה יקרה פוליטית, ונתניהו יעביר את השרביט לגנץ, ואמור להפוך להיות ראש ממשלה חליפי בעצמו, תהיה עתירה נוספת, שתאמר שהוא לא יכול כי יש לו כתב אישום וכו' וכו'. בעצם מה שנוצר זה מצב אבסורדי, שבו הריבון, שהוא עם, באמצעות נבחריו, לא משנה מה הוא יחליט בממשלה או בכנסת, בסופו של יום כל ההכרעות תתבצענה בהיכל של בית משפט העליון, בהרכב מורחב של שופטים, ובאמת אנשים אומרים לפעמים, למה אנחנו הולכים לבחירות עם כל דבר אקוטי, מבחינה ביטחונית, ציבורית, חוקתית, וכל בחינה אחרת, בסוף מוכרע בבגץ. לא יאמן. יש לך איזושהי הערכה איך הסיפור הזה יסתיים? להערכתי פה אני אומר משהו על הצד, נאמר האופטימי למי שבאמת חושב שאין יסוד לעתירות הללו.
הסיבה שהם גם אוחדו יחד וקובצו וכל העתירות וכל העילות ודנים בהם מה שנקרא בחד המחת, בחבילה אחת, זה נועד גם כדי לדחות אותם במכה אחת. אני חושב שגם, אני אומר משהו ככה, אולי קצת מצחיק, אבל בגץ גם מאוד נהנה מהמצב הזה שבו כל המדינה בעצם צופה באותו מחזה שבו הם יקבעו. רק הם יקבעו האם הממשלה הזאת שהוקמה פה היא חוקתית, היא כן. חוקית וכו'. חלומה מרטוב שכל מפגיני כן. בלפור, כלומר. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך. תודה. מחר ימלאו שנתיים לטבח בפיטסבורג שבארצות הברית. הקונסוליה הכללית של ישראל בניו יורק והפדרציה היהודית של פיטסבורג יערכו מחר אירוע וירטואלי שיעסוק בהתמודדות של קהילות עם טראומה ומשבר. ומצטרפת אלינו עכשיו דנה גולד, מנהלת תפעול ראשי בשירותי המשפחה והקהילה היהודית שם בפיטסבורג. Hello, good evening from Jerusalem. Hello, it's good to be with you. Thank you for this interview. Can you tell us a little bit about the event that you're holding tomorrow? Tomorrow we are hoping to share with everyone in attendance about the recovery that we have gone through here in Pittsburgh in the event of the massacre at the Tree of Life Synagogue. We hope to share about our experience helping the community heal and some of the rough and beautiful spots along the way as we continue to ache with the loss of our community. Mm-hmm. Let me just translate you with your permission for one second. אומרת לנו דנה, אנחנו נערוך מחר טקס שלמעשה ידבר על ההתמודדות שלנו בשנתיים האחרונות מאז הטבח בבית הכנסת עץ החיים כאן בפיטסבורג, על העובדה שאנחנו ממשיכים לכאוב, אבל גם על נקודות האור במהלך השנתיים האלו. So how do you see the community these days after the time has passed from the horrible massacre? What have you gone through in this period of time? So things have changed, you know, from the shock and the trauma of the very first moments through the pain of the first year has transformed now to trying to understand how we get past all the many layers of hatred that exist within our world and within our local community. Mm-hmm. We hope that we can share our experience and that will help other communities also heal. Mm-hmm. Yes, שאלתי את דנה איך באמת היא מסכמת את השנתיים האלו ומה עברה הקהילה מאז הטבח הנורא, והיא אומרת שהם למעשה אפשרו לעצמם להחלים, אבל הקהילה גם השתנתה אחרי כל כך הרבה שכבות שונות של שנאה שם בארצות הברית. I have to tell you, from my visits in the States, in America, I've seen a tremendous change within synagogues, within Jewish communities. Jewish communities started to teach one another how to use weapons, how to protect themselves within the synagogues, which I've never experienced before. Have you seen it also throughout the States? Oh, yes. We are so much more concerned with security and safety because the threats continue. And we know that there are people who have such hatred in their heart and that we need to be practical about protecting ourselves. I think we've become a lot more like the rest of the world in terms of anti-Semitism and the dangers that have been experienced in the past. Mm-hmm. It happened here in our little neighborhood where we didn't, of course, think it would happen. Yes, אז שאלתי את דנה, אמרתי לה למעשה שמהביקורים שלי בארצות הברית ראיתי את הקהילה היהודית משתנה מן הקצה לקצה אחרי הטבח הזה בבית הכנסת. קהילות מלמדות אנשים איך לשאת נשק, איך להגן על עצמם, איך להגן על בתי הכנסת, והיא אומרת שללא ספק בתי הכנסת בארצות הברית השתנו מן הקצה לקצה. הם הבינו שהם צריכים להגן על עצמם, הם הבינו שיש שם אנטישמיות ממש כמו במקומות אחרים בעולם. And it's really important to say that the U.S. Jewish, the American Jewry haven't experienced throughout history anti-Semitism, maybe an event here, an event there, and something completely changed in what is happening in America these days, right?
Well, the frequency and the intensity of the anti-Semitic attacks have increased since the most recent administration. We have seen just a huge increase that we didn't have before. It was more under the surface. But once you take the lid off, the hatred is there for everyone to see. Mm-hmm. אמרתי באמת לדנה שהקהילה היהודית בארצות הברית לאורך השנים לא ממש חוותה אירועים אנטישמיים גדולים כמו בשאר הקהילות היהודיות בעולם, אולי אירוע כאן, אירוע שם, אבל לא משהו רציני ומשהו השתנה שם בשנים האחרונות, והיא קושרת את זה לשינוי הממשל בארצות הברית. היא אומרת שהאנטישמיות הזו הייתה תמיד מתחת לפני השטח, אבל מישהו כאילו מרים את המכסה מעל האנטישמיות ומאפשר לה לצאת החוצה. So how do you, as a Jewish community, planning to maybe advocate, maybe educate the rest of the community in the U.S. about anti-Semitism? I can assume that many people don't even perceive Jews as a minority, as someone who is there that can be hurted. Right. There is such a high precedence of anti-Semitic threats and anger. But I have to say that there has also been incredible outpouring of support and love. We have seen people from across every community, every ethnic community, every minority coming together to try to make ourselves stronger than hate. That's something we all have to do together. It is not an individual effort, and it can't be taken on by just blacks or Jews. We must all work together to solve this challenge. שאלתי את דנה איך באמת הם מתכוונים לחנך או ללמד את שאר הקהילה בארצות הברית על אנטישמיות, שאני מניחה שבכלל לא תופסים את היהודים כאיזשהו מיעוט נרדף או מיעוט חלש, והיא אומרת שכן, שלפחות האירוע הנורא הזה חיזק אותם, הם קיבלו חיבוק מאוד גדול משאר הקהילה שם בארצות הברית. Do you feel that in a way the fact that the rise of the anti-Semitism in the US at least made the community stick together, get closer to Judaism, to the activities in the community itself? I think we have all felt the preciousness of faith and the very precious community of our fellow worshipers, our fellow community members. That is such a precious gift that we take for granted so often. And this has made our connections and our commitment to one another all that more important and poignant. שאלתי את דנה האם האירוע הזה לפחות חיזק אותם כקהילה, גרם להם להתקרב יותר לפעילויות שבקהילה ולקהילה היהודית למעשה עצמה, והיא אומרת שהם הבינו את החשיבות של אמונה, את החשיבות של להיות ביחד ולהיות אחד עם השני. Dana Gold, I want to thank you so much for this interview, and we're sending our hearts and prayers to you guys there in the U.S. Thank you so much. Thank you. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו עודד מנשה ובשבע, שמעון ריקלין, המשך צפייה נעימה ולהתראות.